שכבת י"ב בתנועת השומר הצעיר. רוני פאול, חניכה בשכבת י"א בתנועת הנוער העובד והלומד, נציגי תנועות הכחולות בכפר סבא. בחרנו להגיע ליום תנועות הנוער מתוך כבוד לדרך הדמוקרטית שבה התקבלה החלטה על הפשרה בעניין שירת הנשים באירוע, ומתוך כבוד ליום הזה. על אף זאת, אנו מתנגדים בתוקף לפגיעה החמורה בדמוקרטיה הישראלית ובעקרון השוויון. אנחנו כבני נוער בכפר סבא מתביישים שבעיר שלנו יש יד לאפליה. אמנם אנחנו חותרים לשיח משותף ולהבנה הדדית, אך מבחינתנו יש קווים אדומים. אנחנו לא יכולים לתת יד לחסימת חופש הביטוי של בני אדם מעל במה ציבורית מתוקף היותם שייכים למין מסוים. אנחנו רואים בזה מעשה פסול המבטל את העקרונות הבסיסיים בחברה דמוקרטית הוגנת ושוויונית. אנו מקווים שהאירוע הזה הוא רק ההתחלה של תאריך ארוך של עיצוב החיים המשותפים בכפר סבא וחתירה לחברה שוויונית ומקבלת. אנו מודים לכל המפגינים שהגיעו לתמוך במחאתנו ועומדים כאן מאחורה במקום לשתוק. תודה. תודה רבה לכולם.